היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. העליתי אצלי באינסטגרם, בסטורי, סקר קטן ושאלתי אתכן אם אתן רוצות לראות את הסרטון הבא בערוץ לגבי צבעים שהם טבעיים יותר ללקוחות שאוהבות את הצבעים האלו, ואני מאוד שמחה לראות שהגבתם ורשמתם לי שמאוד תרצו לראות את הצבעים האלו שאני עובדת ומשתמשת וגם ממליצה. אני מחלקת את המשפחה הזאת לכמה צבעים, כי גם סגול יכול להיות מאוד טבעי ולא רק ורוד או גוון אור, ואני באמת רוצה לשתף אתכם בכל הגוונים שאני עובדת איתם. אז יאללה, בואו נתחיל. שאני מטורפת עליו, הוא נקרא Other Perfection. תראו איזה גוון מדהים, טבעי לציפורן. זה צבע שיפה באמת לכל גווני האור. זה מהסדרה של הבאטר קרים, כמו שאתן יודעות לוקחים טיפה, אני אקח קצת יותר כי אני לא עושה עוד שכבה ואני רוצה ממש להראות לכם את הצבע. הוא נמרח בצורה ממש כיפית. בכלל אני ממליצה לכן להשתמש למשפחה הזאת רק בצבעי ג'ל. לא תתעצבנו שזה לא יוצא אטום. תראו איזה גוון יפה לציפורן. תראו איזה גוון מקסים. שאני מטורפת עליו, זה גוון חדש מהקולקציה החדשה, הוא נקרא אדה אלטר. פשוט גוון שיש, פשוט גוון שיש, גוון מקסים. אני אקח גם קצת הרבה, זה המון אפילו, כי אני לא עושה שתי שכבות כאן. תראו איזה גוון יפה, ואני באמת חורשת על שני הגוונים האלו. תראו איזה גוון יפה. אישי נקרא יורצ'רן, והוא גוון כל כך יפה. הוא סוג של באמת גוון טבעי, אבל למי שרוצה קצת יותר ורוד בציפורן. אני אקח שוב קצת הרבה, וענתי פה התפקעה מצחוק שאני אומרת, והיא מתחילה לתקן אותי. מה אמרת לי, ענתי? שאת אומרת קצת הרבה. כן. זה או קצת או הרבה. הבנתי. אז יקרות שלי, אני לוקחת קצת הרבה. את תפסיקי להיות לי דוקטור ללשון. לא תשני אותי. אני לוקחת קצת הרבה, כי אני לא עושה שכבה שנייה. תראו איזה גוון, הורס, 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 תראו איזה יפה. גוון טבעי, ממש ממש יפה, שיש בו קצת יותר צבע. זה גוון חדש שקיבלתי בקולקציה החדשה, הוא נקרא Come On, Come All. אני מעלה איתו המון המון עבודות, גם בסטורי באינסטגרם אני מראה לכן. אני כל כך כל כך אוהבת אותו, הוא גוון טופי כזה חורפי סתווי, אבל יחד עם זה הוא גם גוון טבעי. אז אני שוב אקח קצת הרבה, זה בכוונה בשביל הנעתי, קצת הרבה. אני אגיד לך למה. כי אני לא עושה שתי שכבות במכונה וזה. אני רוצה להראות להם כבר, אז אני לוקחת קצת והרבה. זה הם מבינות אותי, ענתי. הם מבינות אותי, וזה מה שהכי חשוב.
תראו איזה גוון יפה. גוון צטבי חורפי. הוא גוון שאני כל כך כל כך אוהבת אותו, הוא נקרא מרשמלו. הוא סוג של חלבי לבן, אבל הוא טיפה שונה מהצבע ג'ל שראיתם מקודם, כי הוא יותר סמיך. הקופסאות הגדולות אצלי של הצבע ג'ל הן שונות מבחינת הטקסטורה שלהם. המרקם. המרקם. מה, הטקסטורה והמרקם זה לא אותו דבר? אז למה את מתקנת אותי? דברי בעברית. אוי, ש... אני אשים מוזיקה, שלא ישמעו אותך. אז זהו, פשוט גוון מהמם. כשקיבלתי אותו אז ממש השתוללתי. אבל צריך לדעת רק לעבוד איתו, כי הוא יותר סמיך, למרות שהוא דליל, אבל הוא יותר סמיך מהצבעי ג'ל האלו שהם מהמשפחה של הבאטר קרים. אבל זה הגוון של המרשמלו, תראו כמה הוא יפה, מאוד חלבי. נקרא ונילה בין, מאותה סדרה של המרשמלו, הוא גוון מהמם. יש בו קצת צהוב והוא יותר סמיך, אבל הוא מושלם. תראו איזה גוון יפה. זה הגוון. שוגר, הוא יותר על גוון ורוד כמו שאתן יכולות לראות, אבל עדיין גוון טבעי. גוון יפה, הוא קצת יותר ורוד והוא מהמם לכל גוון של אור. כל גוון של אור הוא יהיה יפה. הניוד וויד אטיטוד, צבע מהמם, הוא די דומה לגוון הזה אבל לא אותו דבר. ואני שוב אקח קצת הרבה. וזה הגוון. הוא מהסדרה של האספרסו, שהעליתי על זה סרטון בערוץ, והוא נקרא Delicious. הוא גוון מאוד יפה, יכול להיות שבמצלמה אתן רואות אותו שהוא כהה, בדיוק כמו זה, אבל עם צבעים מאוד בהירים על הציפורניים של הלקוחה, זה ממש צבע גוף. וכמובן שהוא כל כך יפה, יש לו תת גוון כתום, הוא כל כך יפה על כל גוון של אור. זה הגוון, ואתן יכולות לראות שעל הציפורן הוא נראה לחלוטין צבע טבעי, למרות שפה בקופסה זה נראה יותר כהה. על הציפורן הוא כל כך כל כך יפה, הוא מהסדרה של האספרסו. הוא ג'ל בנייה,
קופסה יותר גדולה, והוא נקרא Ideal Pink Builder. כמו שיש באקריל גוון שהוא מתקן, אבקה מתקנת, אבקת מייקאפ, איך שתקראו לזה, גם בג'לים יש, וזה ג'ל שהוא בעצם בנייה, אתן יכולות לראות שהוא סמיך, אפשר לבנות איתו, ואם יש לקוחה שרוצה גוון טבעי בלי לק, אז לבנות איתו ולא עם השקוף. ג'ל בנייה שהוא בגוון טבעי יותר, הוא נקרא Natural Fiber, וגם אותו דבר בדיוק כמו הוורוד, מי שרוצה בנייה בג'ל עם צבע שהוא טבעי, אתם לא צריכות אחר כך למרוח לה לק ג'ל או צבע ג'ל, כבר הצבע הזה של הבנייה הוא מגיע עם הגוון הזה שהוא גוון כל כך יפה. אני יכולה להגיד לכם שהוא טיפה יותר חזק מהגוון של המרשמלו מבחינת הצבע שלו, והוא עמיד כמובן, הוא בנייה, זה לא לק ולא צבע, אז כך שהצבע הזה לא יכול להתקלף ללקוחה שהיא קצת בעייתית, כי זה הג'ל בנייה. תראו איזה גוון יפה. אם אני אראה לכם את המרשמלו שהוא יותר לבן חלבי, המרשמלו פה יותר לבן חלבי, והוא יותר בגוון טיפה צהוב אפילו אני רואה כאן. תראו איך זה נראה על הציפורן.